אז קודם כל ערב טוב. תודה למיטל ולכולכם ביחד. מיטל חיברה את כולם בעזרה בעצם להוציא לספר סוד הדיבור הטוב. זה הספר האחרון שהוצאתי, עשירי, ספר עשירי שלי. וזה הספר, אחד הספרים שהיה בו הכי מניעות שהוא יצא לאור. והוא יצא בעצם לאור ממש, בוא נגיד ככה, הוא היה מוכן כבר לפני שנה וחצי בערך. וההוצאת ספרים אמרו, לא, אנחנו לא זה, אנחנו לא יכולים, כן יכולים. היה איזה, רוב הספרים שלי, בריאות, רוב הספרים שלי יצאו בהוצאה שנקראת דני ספרים, מקריית גת, מי שמכיר. והספר הזה איכשהו לא. וכל דבר יש לו את הזמן שלו. הוא חיכה, חיכה, חיכה. בשלב מסוים פתאום הרגשתי, צריך להוציא אותו. לא יודע למה צריך להוציא אותו, אני אציא אותו לבד. בלי מימון של הוצאת ספרים, בלי... נשלם מכל אנשי מקצוע, נשלם מכל מה שצריך. וכדי לעשות את זה, עשיתי גיוס המונים, והרבה אנשים נפלאים קנו מראש ספרים. ואז הספר יצא, בדיוק במלחמה. מה שזה שבועיים, שלושה נראה לי אחרי הזה. והספר, אחת הנקודות העיקריות בו, זה הדיבור הטוב, ואיך על ידי דיבור טוב אנחנו משנים את הסביבה שלנו. וכמה שהדיבור הטוב קשור לאחדות, וכמה, כל כך הרבה דברים שפתאום, דווקא בתוך המלחמה, פתאום הדברים האלה צפו, וגם... הראיתי קודם למיטל, יש לי פה עוד עותקים עכשיו באוטו, רגע נמצא אותם. יש לי ספרונים שהם עם חיילים עליהם, הדפסנו עוד, צריכים לחלק ככה למי שרוצה. כן, זה לחיילים, הם אמרו לי שאנחנו גרים בגליל, אני ככה זה מתחיל מהסוף להתחלה, אבל אנחנו גרים בגליל 13 קילומטר מלבנון, ויש גם שם זה עכשיו. אי אפשר לדעת לאן זה הולך, אבל אנחנו לומדים במירון, פתאום היה לפני, היה איזה מתח מאוד רציני שם, שם את יאבא, אז נהיה מקום שמעניין אותם. ואני פוגש שם הרבה חיילים. אז הם אמרו לי, מה, אין לנו מה לעשות בשמירה? בשמירה אסור טלפון. מותר לקרוא, לא בשמירה, כשמקשיבים לקשר, אסור טלפון, אבל מותר לקרוא. אז ככה שותים את הספרים, מאוד נהנים. אז אני אעשה קצת כזה, אז קודם כל תודה רבה למיטל ולכולכם.